שוב תחנו את כל השטוחים. זה בטח דוד חיים, תמצאו לי אותו. חיימקה, אתה תחנת את השטוחים? מה פתאום? זה בטח דוד ישראל. ישראל, אתה תחנת את השטוחים? לא, זה בטח דודה רבקה, שם יעזור לה. דודה רבקה, במחילה, את תחנת את כל השטוחים? ממש לא. רגע, אם כולנו כאן, אז מי תחן? ייכנסו לשטוחים COIL, אז יינו את הקוד שעל האריזה וחפשו מתחן. בכל יום חול תוכלו לזכות בחופשה משפחתית. שטוחים, כבר חלק מהמשפחה. זה טוב, זה אוסם.